יש לנו זינוק נקי, אבל עם הרבה שינויי כיוון. שואלי תופס את המקום הראשון, יקי במסרק מתהפך, נותן לכולם לעבור. תמר תופס את המקום השני למשך חצי הקפה, אבל מתהפך בעלייה לדרופ, נותן ליואב ולגיא לעבור אותו. יואב במקום השני, גיא צמוד אליו, תמר צמוד אליו, יקי צמוד אליו, אנחנו בדבוקה, עבדו איך ביחד. יקי מצליח לעבור את תמר. בינתיים יואב מתהפך, נותן לגיא להיכנס לעמדת תקיפה, גיא בזהירות. הכל בסדר, רק הכל בסדר. יואב במקום השני רואה את יקי כבר בעמדת התקפה עליו, אחריו תמר. יקי באוברשוט, נותן ליואב שנייה לנשום, רב עובר את הקו, יקי אחריו, מסרק, דאבל, צמודים. בינתיים שואלי מגדיל את הפער, מתרחק לפנים. אוברשוט בפינה הימנית, אבל נוסע בנחת לבד. המרחק בין המקום הראשון למקום השני נשמר על 5.5 שניות, כמעט 6 שניות בין המקום הראשון לשני. ובינתיים יואב מצליח לבסס את המקום השני, מתחמק קצת ליקי, רואה אותו מאחורה, אבל לא נמצא בעמדת איום. יקי מתקרב, בסוף הישורת הוא כבר ממש צמוד ליואב, מחכה לטעות הראשונה שתבוא, לוחץ עליו. מסרק, יקי מאבד קצת זמן במסרק, עוקפים שניהם את המוגולים, אבל בכל פעם אופה, עובר אותו, יפה מאוד, עקיפה יפהפייה. יקי במקום השני, יואב צמוד אליו מאחור, ואנחנו נראה איך זה יתפתח. בינתיים שואלי במקום הראשון במרחק שהולך וגדל, תמר במקום הרביעי וגיא אחריו. קרב יפה מאוד על המקום השני, יואב לא מוותר, רק רואה אותו כל הזמן, מדי פעם בעמדת התקפה, מדי פעם קצת פחות. אביב, מרשל. יקי מצליח להתרחק מיואב. יואב כמה נחיתות לא מוצלחות, מוציא עוד ועוד זמן, אף על פי שלא נדרש למרשל. אביב עוד אחד, מרחק בין יקי ליואב גדל ל9 שניות, מאפשר ליקי, לא, גדל ל2.5 שניות, סליחה. עדיין מאפשר ליקי לנשום עמוק קצת, בינתיים שואלי בפער ניכר לפניהם עם 7 שניות. יקי מתהפך בסוף הישורת, נותן ליואב את המקום השני ומתחיל ללחוץ בחזרה. בינתיים שואלי במקום הראשון מגדיל את הפער מהמקום השני לכדי 10 שניות. יואב במקום השני נכנס לישורת, יקי אחריו, עדיין לא קרוב מספיק, אבל הולך ומצמצם. יקי מקטין את הפער בעשירית בהתקפה האחרונה, לכדי 1.5 שניות. יוסי לישורת, תודה. אז יקי תופס את המקום השני, המרחק ביניהם כמעט ישורת שלמה. המרחק בין יקי ליואב גדל ל2.5 שניות. יקי תופס את המקום השני, בטוח בו.
שבינתיים שואלי מגדיל את הפער מהמקום השני ב-14 שניות. יפי ויואב נשאר די קבוע סביב 1.5 שניות. מאפשר ליפי מרווח פעולה, אבל לא גדול. שואלי נבחנים בפער של 15 שניות. Task done. Alone done. המקצה לא הסתיים. Reaction done. All drivers are finished. Guyon is done. חבר'ה, אנחנו עולים מיד